לפני שנראה טבלה מאוד מעניינת, משמעותית, המחל בתורה, באיראן, אטום. אם כן, לפני זה נראה מה שמופיע בחדשות, באינטרנט, דוח. איראן נמצאת במרחק חודש אחד מפריצת דרך גרעינית. מידע שהגיע על ידי הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית מצביע כי טהרן קרובה מאוד לכמות חומר שמספיקה כדי לייצר פצצת אטום. טהרן השאירה בחודשים האחרונים דלק גרעיני לרמה שקרובה לפצצה, נכתב בדוח מכון למדעי הביטחון לאומי. כן, קצת מפחיד שאיראן נמצא במרחק חודש אחד. כן, יכול אולי קצת לא חודשיים גם, אבל בכל זאת זה ממש מפחיד שיש את החומר מספיקה כדי ליצור פצצת אטום. לא נראה מה שאומרת התורה, שהתורה היא הבלוקרין של הבריאה, שמייבי ספר צניעות האגון בווילנה, מה שהיה הווה ויהיה הכל בתורה, וידע מפורסם כבר, שהקודם בתורה כבר 800 שנה, לפני 800 שנה רבי נבחר יבי, את קוד בתורה לגבי מולד הערך, כל הדברים שאפשר להיות באינטרנט. בכל מה מופיע פה, וזה קצת מפחיד, כל מופיע פה איראן, אטום, זה יפה המשיח, נו. מה יעזור לבוא למשיח לאיראן? אז ברור, כפי שגמרא אומרת, סנהדרין צדיק זין עמוד א', אם ישראל עושים תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, וגוזר גזרות ועושים תשובה. והרמב"ם אומר גם, אין ישראל נגלים עליהם תשובה, כבר הבטיחה תורה. שיעשו תשובה, מי יודע, אם לא מצב כזה שיש פצצה, יש טילים, כן? בקלות יכולים חס ושלום להביא מצב של שואה. בכל זאת מעניין ביותר, כפי שאמרנו, זה פעם אחת בתורה, פגישה כתובה, וגם הופיע פה תשובה. מה זה תשובה? זה קצת התשובה. נראה אחר כך שיש בהמשך קצת לטבלה הזאת, כן, ונראה גם את התשובה מתחילתה ועד סופה. בכל זאת מופיע פסוקים מאוד מעניינים. הצרת, הצרת מופיע. תפרח הצרת באור. כיסה הצרת את כל הרע, את כל הרגע, מראשו ועד רגליו. דרך אגב, זה המקור שחזל, שאומרים שהמנות, המינות, ממשלת מינות בישראל, לפני ביאת המשיח, והמקרה הזה שכתוב, יפרח הצד באור וכיסה הצד את כל אור, כלומר כל יהיה לבן, הכל סימן טומאה, כן? כולו הפך לבן, מה שכולו זה, מהפסוק הזה לומדים את זה, שזה המשך בעצם, כולו הפך לבן את האור, כולו זה ראשי תיבות, אמרנו כבר כולו, לבן, מה זה לבן? לפיד, ליברמן, ובנט נפתלי, זה בדיוק הממשל שמאל גימטריה תשפ"ב, שאנחנו עכשיו נמצאים בה, מעניין שבאמת הצהרת מרמזת את זה, אפשר לראות בסנהדרין צדיק זין עמוד א', והמעניין שחזר למסבירים, מה הרעיון שזה מתפשט, שהתומה מתפשטת כל כך, דווקא זה מביא לתשובה, למשיח, כן, דבר שמתפשט, שזה אופנה, בלי ערכים, בלי עומק, בקלות אפשר להוריד אותה, זה לכן התופעה הזאת שיש לנו עכשיו, ממשלה בלי ערכים, תערובת, ערב רב, פלסטינאים, ישמעאל, הכל ביחד, ממש ערב רב, וזה הכל, אין לזה שום ערכים, שום דברים מקשרים, מה שמקשר זה רק הכיסא, אין ערכים, אין שום דבר. ממילא זה בדיוק מה שחזל אומרים, הצהרת מופיעה פה, לא, ביחד עם זה שאת בירון, שיש באטום, והתפקיד שלהם, להביא את ישראל לשבוע, לא עושים בשבוע עכשיו, פילי פלאים, מה שתראו פה עוד, דבר שמדברים פה על האטום באיראן, כמובן שזה איום רציני של המנאי, זה המן של היום, המנאי,
ידוע שאשר שם שמות בארץ, הקדוש ברוך הוא נותן שמות, שהגמרא אומרת, כדי שילמד את זה. יש לנו ספר שלם, שמעון שמע, כדי לקרוא את זה. אבל השם משמם שקיבל המנאי, זה להזכיר את המן. כן? הרי הקדוש אומר, למה המן? בגלל שממנון זה האותיות הקשות ביותר של מן ציפה, שהרבסנו לו בראשן הרבה. איזה חמשת הגבורות? המן, כנראה ברוחניות, אבל בפרס יש להם אמונה. מאמינים בבורא, מאמינים בבורא, בכל זאת, הנה שם תלף ועיוד, מה נעשה? מלחמה קשה. מלחמה של דעה, של אמונה, זה מה שאמר בלעם לבלק, אוי מי יחיה מסומו, כן, מי יחיה משני אומות, שהשם שלהם עם כן, ישמעאל, ישראל. ידוע מה שהמהר"ל אומר, המהר"ל אומר שישמעאל זה באמת פרס, יום של היום, המהר"ל אומר זה לתרס הקושיה המפורסמת, למה ישמעאל לא מובא בגלויות שישראל סבלו מהם, כן? בבל, מדי, יוון, אדום, ואיפה ישמעאל? אז אומר משהו מדהים, אומר המהר"ל ישמעאל, איסלאם, אמונה זה, איראן, בדיוק מה שקורה היום, לא יאומה. בכל זאת נחזור ונראה את עיקר הטבלה, כן, המרכז, ונבדוק מה קורה פה, איזה מסרים יש פה. מכן, אז ראינו כבר, זה מה, משיח, תשובה, ראינו את התשובה, תשובה ישראל, אז השם אלוקיך, כן? וראינו את המנאי, מה עוד אנחנו רואים פה? איראן, מופיע פה עוד פעם מעניין, איראן מלא, מעלף איראן, מלא, והשנה בהקבלה, מאוד מעניין, תפשין פ"ב, והכי חשוב, זה מה שתמיד אומרים לנו בשם מקובלים, בכל טבלה שאתה מוצא את הקשרים לגאולה, תחפש את הדמויות של פורים. נו, ככה עשינו. לא יאומן, מרדכי, ממש בהגבלה, זה לא פשוט, בהחלט לא קל לי למצוא את מרדכי, לא אותי או כך שגרתיות. מרדכי מופיע פה, לא, מרדכי, נצטרך להופיע עוד, אסתר, אסתר מופיע פה, הנה אסתר, מתכנת אסתר, מת גם מופיע כמה, רואים לקה ומצאים מתחילה לפני זה קצת, אסתר, יכול להיות, אסתר, מרדכי, לא יאומן, ומי היה שם אחד הדמויות החשובות, מלך פרס, שהיה בכמירת משיח, ושבוך הוא קרא לו בישעיהו, מימי קורש משיחי, בגלל שהוא קרא לישראל לחזור לארץ, להתנחל בה, אפילו אתם גדעים, שאחר כך בא השטן, סיפור ידוע, וחלקל את התוכנית, בדיוק כמו שדונלד טראמפ, גם בהתחלה הכיר יפה, נחמד, כולם שמו אחרי זה, יחמיץ, כל זאת, הפילי פלאים זה שמופיע פה בדילוג די קטן, כן, גם בתוך זה. ככה יש לנו את מרדכי, יש לנו את אסתר, יש לנו את כורש, פשוט לא יאומן. והתקווה הגדולה ביותר, שהם, מרדכי ואסתר, אמרו לישראל, רבותיי, חטאתם, ולכן יש לכם פה גזירה נוראה של השמדה לידי המן. נו, צריך לעשות תשובה. נו, עם ישראל שמעו אז, עשו תשובה, ברוך השם, ידוע. או. ואחרי זה, שמחה וססון. אבל, חס ושלום, בגרמניה מה שקרה, אני מקווה שלא יקרה עכשיו, הרבנים אמרו, אתם הרפורמים, נושאים תורה חדשה, זה הכל ידוע. יש לנו ספר שלם, כדאי לקרוא אותו, הדילוגים באותיות, השעה קודם בתורה בדילוגים, שעשינו פרופסור הרליק, מאוניברסיטת ניו יורק, והבאנו שם הרבה ציטטות של רבנים, שאומרים בפירוש תהיה שוטה, שתהיה שואה, למה? לצערנו הרפורמי וזה, מה שהוא אמר להם, רב סלן אמר להם, אתם עושים תורה חדשה, אתם הרפורמים, יבוא גבלס, גבלס, גימטי אמנד אגב, גבלס, כן? יעשו גם חוקים חדשים לרצוח להשמין את היהודים. בדיוק אדום יש שם גם את הרשם המאני, אז היה גם את זה, היום יש
אמר לי, לא יאומן, ממש שם. טוב, בשואה לא שמעו, ולכן באה השואה, והחידה. עכשיו אנחנו לצערנו בסכנה של זה השואה. ואותם הרפורמים האלה נכנסים פה ומסכנים את הקיום של עם ישראל. שואה, כמו שאז גרמניה מפחיד, זה השטן. בכל זאת, מה שאנחנו רואים פה, כן? שמרדכי, אסתר, הם שהביאו לשואה, כן? כאילו מופיע שואה הגדולה על עם ישראל, שאותה מתה לנצח, מה זה שאותה מכמה שעה? יכול להיות הולכים קצת הלאה בטבלה, כן, זו אותה טבלה, מרדכי, יכול להיות קצת מילים נוספות שמסבירות קצת, אומרות לנו גם, יש לכם משהו אחר שעוזר לכם לעשות תשובה רבותיי, קורונה. הקורונה הולכת ביחד עם הצרת, כן, הצרת בא משמיים לעורר את האדם לעשות תשובה לחטא, בידוד שבעה ימים כדי לעשות חשבון נפש, זה היום גם בידוד לעשות חשבון נפש, רק הצרה בבידוד הם רואים טלוויזיה. בכל זאת, מה עוד מעניין, דרך אגב יש פסוק שמרמז, אמנם לא, לא השנה השמיטה, אבל על שנה שזה משמעות יש לה, קידשתם את שנה ה-50, כן, קראתם דור לארץ, נדעים עכשיו זה יובל או לא, אבל בכל פילי פלאים שמופיע פה גם יסוד מעניין. בכל זאת, מה המטרה של כל מה שקורה היום? הקורונה תמשיכה לאמרים, כן, לא רואים את הסוף שלה. איראן, הפצצה קורא לוודא שתהיה, כי הכל מתאים למה שכתוב שצריך להביא את ישראל לשובה, מה נעשה? שהקורונה והפצצה צריכים להביא אותם לשובה. לא. אם כן, מה המטרה? וידעו כי אני השם אלוקיהם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. אנחנו אומרים חזר כמו שהגאולה ממצרים, כן? כי ממצרים, ממצרים צריך לפנות אותו דבר כמו שציית מצרים. ישראל עשו תשובה, וזכו לגאולה ככה, התקווה, שתהיה בעתיד. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, וצריך לדעת, אני כל פעם חוזר ואומר שהתוכנה הזאת של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, שהוא בעצמו חסר בתשובה, שרואה את התופעה הזאת. והוא אומר שמתראה אותו מסטטיסטיקה, זה פגישות הכי טובות, באתו משיח, תשובה, הגבלות מאוד משמעותיות, גם פרופסור איפס אומר, מאוד חי, כן, תשפ"ב, וכמובן מה שמופיע פה, אם כן התקווה שנזכה לשואה והתקווה הכי גדולה שנעשה תשובה מה שצריך לעשות כי אין ישראל נגלים אלא בתשובה ורק אז, ורק אז ניפטר מהקורונה מאיראן, מי שיודע קצת כדאי לשמוע את מרדכי קידר, כן, מה שמתפתח שם באיראן, נו, זה אולי נעשה יוטיוב אחר, יותר מוכר, אבל כדאי לראות, זה מרדכי קידר, הרצאה, מי שנקרא פרופסורים, או שנקרא שם, כן, פירוק, של פירוק איראן, כדאי לשמוע את זה טוב טוב. מביא שם שבדיוק התוכנית שלהם לפרק את איראן זה בדיוק בפורים, כן, מאוד מעניין, כדאי לשמוע את זה, גם מחזק קצת אמונה, אבל הכי חשוב זה רבותיי לדעת שיש תורה, והתורה מצווה את ישראל לשמור את המצוות, כן, שבת והכל אם רוצים שהמלך לא יבוא, ורק אז נזכה עם ירצה שם לגאולה ולביאת המשיח במהרה בימינו אמן.